ברשות ידידיי, מוריי ורבותיי, ישנה אגדה מאוד מעניינת שקראתי בכמה מקומות, כמה גרסאות. האגדה טוענת, כאשר היה רבי יהודה הלוי, שידוע ספר הכוזרי, רבי יהודה הלוי עם שיריו, עם פיוטיו, כאשר הוא היה ראש ישיבה, הייתה לו ברוך השם בת בשידוכים. בת בשידוכים, כל מי שהתנסה בניסיון הזה יודע, זה ברכה גדולה מאוד, אבל כל מי שיודע זה גם כאב ראש, לא קטן בכלל. עכשיו הוא, במקרה שלו, הכאב ראש היה קצת יותר סביל, משום שהייתה לו ישיבה, ובישיבה שלו למדו בחורים מצוינים, והוא יכל ככה, הוא הכיר אותם היטב, וידע ככה, יכל לבחור לעצמו חתן טוב לביתו. אז האגדה טוענת שיום אחד הגיע רבי יהודה הלוי לבת שלו, אמר לה, תקשיבי, ברוך השם, הגיע הזמן לחשוב על לעוף מהקן ולבנות קן משלך. וברוך השם מצאתי שידוך אחד מבני הישיבה. שאלה אותו ביתו, מותר לי לדעת מי המדובר? אמר לה, בהחלט, קוראים לו אברהם אבן עזרא. עכשיו כולם מכירים את רבי אברהם אבן עזרא, גאון הגאונים, כי חיבר לנו פירוש על כל התנ״ך. הוא היה תלמיד בישיבתו של רבי יהודה הלוי, ורבי אברהם אבן עזרא, מלבד הגאונות שלו בתורה, היה ידוע בדבר אחד מאוד מאוד בולט, שבלט במהלך החיים שלו. קראו לדבר הזה עניות. הוא היה עני ואביון. עד כדי כך שבשירים שהוא חיבר, הוא אפילו כתב על העניות שלו. הוא כתב באחד המקומות, אשכים לבית השר, יאמרו כבר רחב. אבוא לעת ערב, יאמרו כבר שכב. או יעלה מרכב, או יעלה משכב, או יעלה איש עני נולד בלי כוכב. ככה הוא קרא לעצמו, איש עני שנולד בלי כוכב. אז אתה מתאר לעצמך שאם הוא היה כזה עני ואביון, אז לא בדיוק העניבה שלו לא בדיוק התאימה לחליפה, והמכנסיים שלו לא בדיוק היו שלמות, היה תלי פה, תלי שם. כשהוא אמר לי, היום בחורי ישיבות הולכים לא עם עניבה אחת, הולכים עם שלוש עניבות, לא ידעתי את זה. אמר לי, כן, היום בחורים הולכים משלוש עניבות, בו זמנית. עניבה אחת פה, קושרים מסביב לצוואר, ושתי עניבות גורבים על הרגליים. היום אמרו לי, זה הגרביים, זה לא כמו פעם היה גרביים, אתה יודע, בצבע שחור. היום גרב, זה צריך להיות בכל צבעי הקשת, זה צריך להיות מתאים לזה, ומתאים לפה, ומתאים לשם, שהשם ישמרנו. אבל כל פנים, אז אתה מתאר לעצמך שבהופעה החיצונית, הוא לא בדיוק היה המילה האחרונה. הדבר הזה הציק לביתו של רבי יהודה הלוי, והיא אמרה לו, אבא, אתה יודע, ברוך השם, יש הרבה חבר'ה טובים בישיבה. למה מכולם? דווקא את ה... לא בדיוק מתאים לצו האופנה, לא בדיוק מתלבש, לא בדיוק... למה דווקא אותו? אמר לאבא שלה, תקשיבי, מדובר פה ביהלום אמיתי, חבל, מה, את רוצה לוותר על הפנימיות רק בגלל החיצוניות? כל אבא, חכם, זה מה שאמר לבת שלו, יש פה פנימיות, שאתה לא יכול אלה, זה משהו שאין להשיג. ונכון, אז זה במעטפת החיצונית, לא בדיוק מוצחן, אבל יש פה פנימיות. אמרה לו ביתו, אנחנו בכל אופן, אולי יש מישהו שהוא גם וגם, גם פנימיות, גם חיצוניות. אבא שלה אמר לה, תקשיבי, כל כך ברור לי שמדובר באחד שכדאי ואסור לפספס, אני רוצה לעשות סימן משמיים. אם אני עושה סימן משמיים ומשמיים מכריזים על זה שהוא החתן המיועד עבורך, את מוכנה? אמרה לו ביתו, עם סימנים מהשמיים אני לא מתכוונת להתווכח. אמר לה רבי יהודה הלוי, ואם הסימן משמיים יהיה שהוא החתן, את גם לא תתווכחי. אמרה הבת, סימנים משמיים אני לא מתווכחת. אז האגדה ממשיכה וטוענת שלמחרת הגיע רבי יהודה הלוי לישיבה, וזה הסימן משמיים שהוא החליט לעשות. הוא כינס את כל הבחורים בישיבה, את כל התלמידים, ואמר להם, מוריי ורבותיי, ישנה שאלה שמציקה לי כבר המון שנים, ואני רוצה להציג את השאלה בפניכם. כשכוונתו הייתה שהבחור שיענה תשובה, שתניח את דעתו, תשובה טובה, תשובה חזקה, זה סימן משמיים שהוא החתן שמייעדים בשמיים עבור ביתו. הנה השאלה ששאל רבי יהודה הלוי, מוריי ורבותיי, אני רוצה להציג את השאלה, אני רוצה להציג את השאלה דבר ראשון בשפה שלי, ואחר כך נעבור לשפה של רבי יהודה הלוי. נתאר לעצמנו שאני מחר צריך להגיע בעזרת השם, יש לי תוכנית להגיע לאופקים, יש אני צריך למסור שם הרצאה, מגיע לאופקים, נו, ברוך השם. עכשיו אמרו לי, אתה נוסע לאופקים? אם אתה נוסע לאופקים, אסור לך לפספס את הבית כנסת של רבי משה. אמרתי לו, שור אדם, במה זה הבית כנסת של רבי משה? ומה, אתה נוסע לאופקים ולא שמעת על הבית כנסת של רבי משה? אמרתי, טוב, את עוונותיי אני מזכיר, לא שמעתי על הבית כנסת של רבי, מה זה הבית כנסת הזה?
אומרים לי, תקשיב, יש יהודי בשם רבי משה, צדיק גדול, שהבן אדם הקים בית כנסת, אבל כשאומרים הקים בית כנסת, מתכוונים בית כנסת, פאר והדר, אתה יודע, המילה האחרונה בכל דבר. וזה בית כנסת שהקים רבי משה. עכשיו, כשאני אומר הקים רבי משה, אני מתכוון כך, כך אמר לי אותו ידיד. הכוונה היא שהוא זה שקנה את המגרש, הכוונה היא זה שהוא זה שחפר את היסודות, הוא זה שנסע להביא את החומרי בניין, הוא זה שבנה בעשר אצבעותיו מהבסיס עד לפחות, אתה יודע, הוא עשה את מהבורג הראשון עד לפיניש האחרון. הוא בנה את הכל מהכסף שלו ובעשר אצבעותיו. כך נאמר לי, עכשיו אומרים לי, תקשיב, וזה לא משהו שקרה היום, לפני 30 שנה, והרבי משה הזה במשך 30 שנה מתחזק את המקום, כל פלורוסנט שנשרף הוא מחליף, כלומר יש נייר בשירותים, את החומשים בסוף היום הוא אוסף, עושה ספונג'ה בבוקר, עושה ספונג'ה פעם נוספת בערב. אתה חייב ללכת לראות את הבית כנסת של רבי משה. אני אומר, טוב, אני כבר נוסע לאזור, מה, אני לא אכנס לראות על מה מדברים? נכנסתי פנימה בשעת צהריים, ואני רואה בדיוק בן אדם יורד מסולם. יורד מסולם, אני ניגש אליו, מושיט לו את היד, אני אומר, שלום עליכם, שלום. אני אומר לו, מי כבודו? הוא אומר, שמי משה. אני אומר, וואי, משה? אני אומר לו, תגיד לי, רבי משה, מה הקשר שלך למקום? הוא אומר, מה זאת אומרת? אני רבי משה שעכשיו החלפתי פה פלורוסנט. אני אומר, סליחה שאני שואל, אתה רבי משה שהחלפת פה פלורוסנט? מי התקין את הגוף מנורה שבו החלפת את הפלורוסנט? אומר, גם אני. אני אומר, ותגיד לי, את התקרה שהגוף מנורה מחובר אליה, מי יצק? הוא אומר, כן, גם אני. אני אומר, והקירות, אלה שיצקו עליהם את התקרה, מי בנה? כן, גם אני. אני אומר, זאת אומרת, אתה רבי משה שבנית פה את המקום הזה לפני 30 שנה? הוא אומר, כן. אני אומר, אז למה אתה מציג את עצמך? אני שואל את עצמך, אני שואל אותך, מי אתה? אתה אומר, אני רבי משה שהחלפתי פה עכשיו פלורוסנט. זה הצורה להציג את עצמך. תציג את עצמך, אני רבי משה שבניתי את כל המקום הזה, מהמסד ועד התפחות. שאר רבי יהודה הלוי, הקדוש ברוך הוא בהר סיני נגלה פעם ראשונה לעיני כל העם היהודי. נבקרו שבעה רקיעים והקדוש ברוך הוא כביכול מציג את עצמו. הנה המילים. אנוכי השם אלוקיך. נו, מי, מה אתה יודע לספר על עצמך? אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מוריי ורבותיי, כל אחד שיודע קצת היסטוריה יודע שיציאת מצרים הייתה בשנת 2448 לבריאת העולם. כאילו הקדוש ברוך הוא מציג את עצמו לא במה שהוא עשה מראשית הבריאה. אנחנו היינו מצפים שהקדוש ברוך הוא יציג את עצמו במילים אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא ברא פה, עשה פה הכל יש מאין. הקדוש ברוך הוא מחליט להציג את עצמו במילים מוזרות, אנוכי השם אלוקיך אשר החלפתי פה עכשיו פלורוסנט, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. למה הקדוש ברוך הוא לא מציג את עצמו במילים אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ או אשר בראתיך? זאת הייתה השאלה שהציג רבי יהודה הלוי בפני תלמידיו, שאלה שהיא שאלה טובה מאוד. וככה כסדר הדברים, אתה מבין שהרבה תשובות נזרקו לחלל האוויר, הרבה חבר'ה ניסו את כוחם, והיה שם איזה אחד בסוף שהרים את האצבע וביקש את רשות הדיבור, והוא אמר תשובה כזאת. התשובה שהוא נתן זה הקדוש ברוך הוא לא רצה שהאמונה שלנו תהיה מושתתת על דבר שאנחנו רק מאמינים בו, כי אם על דבר שאנחנו ראינו בעיניים שלנו. ומאחר וכל יוצאי מצרים היו שם למרגלות הר סיני, כולל הנשמות של כולנו, אמר הקדוש ברוך הוא אנוכי השם אלוקיך, אבל אני לא מבקש ממך שתאמין בי מכוח משהו שאתה מאמין ולא ראית בעיניים, אלא הקדוש ברוך הוא רצה שהאמונה שלנו תהיה כל כך חזקה, כל כך ברורה, כל כך מוחשית. אומר הקדוש ברוך הוא אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אתה ראית בעיניים שלך, אתה חווית על בשרך, אתה היית עד, אתה היית נוכח בכל מערכת הניסים של יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא רצה שהאמונה שלנו תהיה מושתתת על דבר כזה. תשובה מאוד יפה, וכפי שאנחנו יכולים לנחש, את התשובה הזאת אמר בחור בשם אברהם אבן עזרא, ואכן ההגדה ממשיכה וטוענת שרבי אברהם אבן עזרא הפך להיות חתן לביתו של רבי יהודה הלוי. אני לא היסטוריון, אני לא עוסק בחקר אגדות, אבל מה שאני כן יכול לומר זה שהחלקים מההגדה הזאת בוודאי נכונים, משום שבפירוש אבן עזרא לתורה בפרשת יתרו, יש שם על הפסוק הזה, אנוכי השם אלוקיך
ככה, שרוציתיך מארץ מצרים מבית עבדים, יש שם מה שלא כדרכו, של האבן עזרא בדרך כלל מקצר. שם, האבן עזרא מעריך מאוד, ובתוך דבריו הוא כותב, שאלני רבי יהודה הלוי, והוא מביא את השאלה הזאת, והוא מביא גם את התשובה שהוא נתן לרבי יהודה הלוי. נו, אז רבי יהודה הלוי שאל אותו, והוא גם ענה, וכנראה שהתשובה מאוד מצחן בעיני רבי יהודה הלוי, מאיפה אני יודע? כי רבי יהודה הלוי כתב את ספר הכוזרי. במאמר הראשון, עוד חף דלת וחפי, הדו-שיח שמתנהל שם בין חכם היהודים לבין מלך כוזר, מלך כוזר שואל את השאלה הזאת, וחכם היהודים משיב את התשובה הזאת. אז כנראה שהתשובה אכן מאוד מצחן בעיני רבי יהודה הלוי. היסוד הראשון, ואני רוצה לדבר על דבר יסודי מאוד, על דבר שנקרא אמונה. והאמונה היא מאוד יסודית, והאמונה שלנו מושתתת על יציאת מצרים. ואני רוצה בעזרת השם, במעט הזמן שנותר לנו, קצת לגעת בכמה נקודות. למה כל כך חשוב שהאמונה שלנו מושתתת על יציאת מצרים? התשובה הראשונה, אומר לנו אבן עזרא, יציאת מצרים אנחנו ראינו בעיניים שלנו. אין דבר שמקובל ומוחלט אצל האדם יותר מאשר דבר שהוא ראה בעיניים שלו. איך אני נוהג לומר במקומות אחרים שמזמינים אותי, לא קהל כזה שומר תורה ומצוות, כזה תלמידי חכמים, אני נוהג לומר, תארו לעצמכם, אני אומר לכם עכשיו שהיום בתפילת שחרית, כשאני התפללתי בבית הכנסת, לחזן אצלנו היה זקן בצבע סגול. אני אומר, תגיד, אתם מאמינים או לא מאמינים? זה זקן בצבע סגול, מאיפה הבאת את זה? איפה זקן בצבע סגול? היית פעם מישהו זקן בצבע סגול? ואני אומר, עכשיו אני רוצה להגיד דבר כזה. אם אני עכשיו מנצל את כל החצי שעה שנותר לי, בניסיון לשכנע אתכם שלחזן אצלנו בבית הכנסת היום היה זקן בצבע סגול, אני אצליח לשכנע פה מישהו? אני נוטה לחשוב שעם כושר השכנוע שלי אני אצליח לשכנע אחד או שתיים. אבל אני אומר, אם הדלת פה נפתחת, וכשהדלת נפתחת נכנס לפה בן אדם עם זקן בצבע סגול, ואני אומר, שלום, אתה בדיוק היית חזן אצלנו במניין בתפילת שחרית היום, שלום עליכם. אני צריך לשכנע פה עוד מישהו עכשיו שיש מישהו עם זקן בצבע סגול? הנה, הבן אדם נמצא פה, ואתה רואה את זה בעיניים שלך. דבר שבן אדם רואה בעיניים שלו, אין צורך לשכנע אותו. אין דבר שמקובל אצל האדם יותר מאשר מראה העיניים. איך עשיתי פעם, הזמינו אותי באיזה סמינר לבנות, ביקשו ממני לדבר על יסודות האמונה. יסודות האמונה, מצוין. הגעתי לשם, הזמינו אותי הרצאה בשעה 11 בבוקר, אני באופן חריג אצל מרצים, אני מגיע בזמן להרצאות. יש לי איזשהו זה, אני מגיע בזמן להרצאות. 11 בבוקר אני נכנס לכיתה איפה שביקשו ממני. אני מתיישב בכיסא ואני אומר מצוין, אז על יסודות האמונה דיברנו בהרצאה שהייתה לפני ההפסקה, ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך משם ואילך. אני אומר את המשפט הזה, יש כזה רחש בחש בקהל כזה, ואני רואה את הבנות ככה, נותנות מרפק, אחת אומרת, סליחה, לא הייתה פה הרצאה לפני הפסקה, היה פה שיעור משעמם של המורה, לא הייתה הרצאה לפני הפסקה. ואני מסתכל במבט נעלב כזה, אני אומר, זאת אומרת, לא הייתה פה הרצאה. דיברנו הרצאה שעה שלמה לפני הפסקה, על יסודות האמונה. אז הבנות לא תודה, אחרי שאחת זה אי זה לומר, אז ביתם כולם, לא הייתה פה הרצאה לפני הפסקה. ישבה שם המורה מסתכלת עליי, במבט כזה, היא אומרת, לא, כנראה הרב היה בכיתה אחרת, אולי הרב היה בבית ספר אחר, יש מצב שהרב היה ביקום אחר. פה לא הייתה הרצאה לפני הפסקה. ופעם ראשונה שהמורה בצד של התלמידות, בדרך כלל זה לא עובד, אז אני אומר, מה פתאום? אני אומר, אני לא זוכר פרצופים, אבל אני זוכר את הכיתה ואת הקישוטים בכיתה, והייתה פה הרצאה על יסודות האמונה. ואחרי 2-3 דקות, כולם, כל בנות הכיתה יש להם את אותו פרצוף, זה פרצוף מלא רחמים, מלא רחמים על בן אדם שדיברו עליו שהוא מדבר לעניין, אבל כנראה שהבן אדם לפני שנכנס פה לכיתה, איבד כל קשר למציאות, כי לא היה הרצאה לפני הפסקה. ועוד רגע, והם מוכנים להזמין עזרה ראשונה נפשית כדי לחלל, והמורה מסתכלת עליי בפרצוף כזה, מתחנן, היא אומרת, לא הייתה פה הרצאה לפני הפסקה, כאילו מתחננת, תיסוג, תרד מזה, תמשיך, כאילו, תמחוק, בוא נתקדם הלאה. ואחרי 4-5 דקות שיש כזאת מבוכה בקהל, אני אומר, ובכן, כאן קיבלנו הרצאה על יסודות האמונה. למה קיבלנו הרצאה על יסודות האמונה? יסוד האמונה החזק ביותר הוא שלא ניתן להמציא אירוע שיתרחש מול קהל, מול אותו קהל.
אתה לא יכול להמציא אירוע כזה, בגלל שאם תנסה להמציא אירוע שיתרחף מול קהל, מול אותו קהל, אתה יודע מה אתה תקבל? אתה תקבל תגובה כזאת שאני קיבלתי ארבע דקות שאתם הייתם מוכנים להשפז אותי במוסד לבריאות הנפש. אז לכן כשאתה מדבר על מעמד הר סיני וזה דבר שעובר מדור לדור, מעמד הר סיני זה דבר שראינו בעיניים, וזה 5 מיליון אנשים שהיו שם, וזה עבר בשכבה לשכבה לשכבה לשכבה, אז זה כאילו אנחנו בעצמנו היינו שם. אתה לא יכול להמציא אירוע שהתרחש מול קהל, מול אותו קהל. אמרתי להם, עכשיו תבינו למה אני לא מאמין שהייתה שואה. עכשיו, לפני שהוצאתי את המשפט הזה, הפרצוף כאילו, לאט לאט היה נינוחות כזאת, עד שפתאום הבן אדם הפך להיות לי מכחיש שואה. מה זה לא מאמין שהיה שואה? כאילו אנשים, יש אנשים, קבוצה של אנשים עזועים כאלה, אבל מה, אתה לא מאמין שהייתה שואה? אני אומר, לא, אני לא מאמין שהייתה שואה. למה אני לא מאמין שהייתה שואה? רק מהסיבה שאני יודע שהייתה שואה. אני יודע שהייתה שואה. סבתא שלי, שתהיה בריאה ותאריך ימים עד 120, לא מרחתי אותה בהמון שנים, משום שהיא חצתה כבר מזמן את הגיל 100, וסבתא שלי הייתה שם באושוויץ, וסבתא שלי מספרת לי בשפה של אני הייתי שם. אז אם היא מספרת את זה בכזו אותנטיות, ואני באותה אותנטיות יצליח להעביר את זה לילדים שלי, אנחנו לא מאמינים שהייתה שואה, אנחנו יודעים שהייתה שואה, יודעים שהייתה שואה. זה כל כך חד וברור אצלנו. אמר אבן עזרא, לכן הקדוש ברוך הוא השתית את כל מערכת האמונה שלנו על דבר שאנחנו בכלל לא מאמינים בו, על דבר שאנחנו יודעים אותו, יודעים אותו. כי הקדוש ברוך הוא רצה שהאמונה שלנו תהיה הדבר הכי ברור, הכי חזק, שאף אחד לא יוכל להזיז את זה. עכשיו אנחנו יכולים להתחבר לשאלה ששואל הרב שך בספר שלו אבי עזרי. כותב הרב שך בספר שלו אבי עזרי, שהוא שאל את השאלה הזאת, הציקה לו, הוא אומר, הציקה לו שנים השאלה. והוא שאל את השאלה שהציקה לו, הוא שאל את הרב מבריסק. והרב מבריסק אמר לו, זו שאלה מצוינת, וגם לי הציקה השאלה הזאת. ואני שאלתי את אבא שלי, רבי חיים מבריסק, רבי חיים סולוויצ'יק, מה הייתה השאלה? שואל הרב שך, אני לא מבין, למה הרמב״ם בכלל קורא למצווה הזאת מצוות האמונה? למה אמונה? אומר הרב שך, אנחנו לא מאמינים בכלום. אנחנו מאמינים, אנחנו יודעים. זוהי מצוות הידיעה. זה לא מצוות האמונה. אז למה אתה קורא למצווה הזאת מצוות האמונה? האמונה שלנו כל כך ברורה וחזקה ומושתתת על דברים שאנחנו ראינו בעיניים שלנו. זה לא אמונה, זה ידיעה. למה הרמב״ם מגדיר את המצווה הזאת? היא המצווה אשר ציוונו באמנת האלוקות. אנחנו לא מאמינים, אנחנו יודעים. כך שאל הרב שך את הרב מבריסק, שהרב מבריסק שאל גם הוא את אבא שלו רבי חיים מבריסק. והוא מביא שם את התשובה שרבי חיים מבריסק נתן לו, ולעניות דעתי רבי חיים מבריסק שמע את התשובה הזאת מאבא שלו, כי ההגדרה הזאת מופיעה בספר בית הלוי, שזה היה אבא של רבי חיים מבריסק בפרשת בו. הנה ההגדרה, ועל ההגדרה הזאת אני רוצה להתעכב כמה רגעים. ההגדרה היא כזאת, נכון, רוב מה שאנחנו, הקשר שלנו עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, זה ידיעה, ידיעה ולא אמונה. אבל במקום בו מסתיימת הידיעה, שם מתחילה האמונה. יש מקום בו מסתיימת הידיעה, שם מתחילה האמונה. זאת אומרת, במקום שאתה לא יודע, אתה לא פטור. שם הפוך, שם הרגע שאתה צריך להאמין. זה הגדרה שכותב הרב שך בשם רבי חיים מבריסק. את אותה הגדרה, דרך אגב, מביא הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, חלק ג' עמוד 177, את ההגדרה הזאת הוא מביא בשם רבי נחמן מברסלב. אז אני מוצא שההגדרה הזאת כנראה חוצת מגזרים. במקום שבו מסתיימת האמונה, הידיעה, שם מתחילה האמונה. זוהי ההגדרה. מורי ורבותיי, אני רוצה רגע אחד שנפרוט את ההגדרה הזאת לפרטים. מה הכוונה במקום שבו מסתיימת הידיעה, שם מתחילה האמונה? הכוונה, לעניות דעתי, יש מקומות שבהם אתה לא מבין את הנהגת הבורא יתברך. לא מבין. מה הפירוש לא מבין? יהודי יכול לתפוס את עצמו הרבה פעמים, שואל את עצמו למה? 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 למה בעיצומה של שמחת תורה תשפ"ד עם ישראל עבר כזאת טרגדיה בלתי נתפסת, שהלב של כולנו עדיין שוטט דם בשמחת תורה? אתה יודע מה זה שמחת תורה? איך קורא לזה הרב פינקוס? הרב פינקוס קורא לשמחת תורה חדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. בתוך החדר ייחוד הזה עם הקדוש ברוך הוא, שמה חטפנו כזאת סתירת לחי. בן אדם שואל את עצמו למה, כי בן אדם לא מבין. מה הכוונה למה? למה הכוונה אני לא מבין? מה זה לא מבין? לא מבין זה לא יודע. אתה לא יודע?
אתה לא יודע? זה בדיוק הרגע שבו נבחן את האמונה שלנו. במקום שבו מסתיימת הידיעה, שם מתחילה האמונה. איפה שאתה לא יודע ושאתה לא מבין, ושזה נראה לך באמת דבר שהוא לא צודק, לא צודק, שם מתחילה האמונה. מוריי ורבותיי, בשביל לחדד את הנקודה הזאת, אני רוצה רק לספר סיפור יפה, שמעתי אותו פעם. הסיפור הוא כזה, יש מדרשייה לבעלי תשובה באשדוד, מדרשייה, הרב של המדרשייה קוראים לו הרב בוכניק. אז שם הגיע שם בחור צעיר, שתחילת דרכו בשמירת תורה ומצוות, אתה יודע, הוא לא בדיוק, אבל לאט לאט, לאט לאט, והוא מגיע באופן קבוע ומתחזק ולומד, ואתה רואה שהוא בקטע. יום אחד הוא ניגש לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני התחלתי פה את התהליך, אבל לפני שהתחלתי את התהליך, אני כבר הייתי בקשר עם איזה גברת אחת, שמצאנו כימיה והרבה מן המשותף, וכבר דיברנו במושגים של בעזרת השם להתחתן. ועכשיו היא שואלת אותי, מה קורה עם החתונה? דיברנו חתונה, מה קורה עם החתונה? עכשיו שאלתי, אמרתי לה, תקשיבי, אני במדרשייה, ואני התחלתי לאט לאט תהליך של תשובה, וכיפה, ושבת, וציצית, ותפילין, ואת בעניין? היא אומרת לי, לא בעניין בכלל. מה זה לא בעניין? הכי לא בעניין שיש. אז הוא אומר, היא לא בעניין של שמירת תורה ומצוות, אבל היא כן בעניין של חתונה. עכשיו, באמת, כאילו, יש כימיה ומשותף והכל, אבל היא לא בעניין של שמירת תורה ומצוות. מה עושים? אז הרב שם של המדרשייה אמר, זו שאלה רצינית. בוא נלך לשאול את אחד מגדולי ישראל. הלכו, שאלו את אחד מגדולי ישראל. הוא אמר, תראו, אם הגברת הזאת מוכנה לקבל על עצמה עניינים בסיסיים של, אתה יודע, טהרת המשפחה וכל מיני מצוות שבלעדיהם אתה לא יכול להקים בית, אם היא מוכנה לקבל על עצמה את הדברים הבסיסיים האלה, אפשר להקים בית, אפשר להתחתן, ובלבד שיתקבל על עצמה דבר נוסף, שיתקבל על עצמה שהיא לא מתערבת לו ברוחניות, היא לא מתערבת לו בשמירת תורה ומצוות, זאת אומרת שלא תהפוך להיות ככה נודניקית שלא נותנת לו מנוח, ומצד שני הוא בתמורה מתחייב לא לעשות מיסיון, זאת אומרת הוא לא מנסה להחזיר אותה בתשובה, כל אחד יחיה את החיים שלו בסדר, אבל היא לא מתערבת לו והוא לא מתערב לה. נו, ברוך השם, קיבלו הוראה כזאת, הקימו את הבית, ברוך השם. לא רק הקימו את הבית, גם מחכים לבשורות טובות, בעזרת השם האישה הגברת נפקדה, וכשהיא הייתה ככה בערך בחודש שמיני ככה לקראת, לא רחוק מלידה, אז הם החליטו שיום אחד היא פונה אליו, היא אומרת לו, נו, אנחנו כל אחד עסוק בשגרה שלו, בחיים שלו, ולא יצא לנו להקדיש קצת זמן ככה לחיי נישואים. הוא אומר לנו, מה את רוצה? היא אומרת, מה אני רוצה? אני רוצה סוף שבוע באיזה בית מלון. הוא אומר לה, מה בקשתך ותיארס? עד חצי המלכות. את רוצה בית מלון? תרים עם טלפון בית מלון, איפה שאת רוצה. הם גרים באשדוד, הרים לטלפון, קבעה ליום חמישי, שישי, שבת, בבית מלון בבאר שבע. יופי. ארזו מזוודות, יודעים, שמים את המזוודות באוטו, ויוצאים לדרך. איך שהם יוצאים לדרך? יוצאים לדרך לכיוון באר שבע, הבחור שמסתכל, הוא רואה חסר דלק באוטו. נו, אז נכנס לתחנת דלק. נכנס לתחנת דלק לתדלק, הוא מתדלק, וכשהוא נכנס חזרה למכונית, הוא רואה את אשתו, העיניים שלה מסתובבות בחוריהם. אז הוא שואל אותה, תגידי לי, הכל בסדר? הכל בסדר? אז היא אומרת, מה בסדר פה? מה בסדר פה? הוא אומר, מה קרה? מה קרה הכל בסדר? הוא אומר, מה בסדר? מה את לא תגיד לי, אתה טטרן? אתה לא מריח? אתה לא מריח? הוא אומר, מריח מה? בקיצור, היה שם בתחנת דלק, הייתה שם סטקייה, סטקייה. עכשיו, בסטקיות האלה, הדבר הראשון שהם משקיעים בו, זה ערובה שתפיץ את הניחוחות לכל רחבי התחנה, אם אפשר גם לכביש הראשי עוד יותר טוב. למה זה כמו, זה מושך, זה כמו, זה מושך את הזבובים פנימה. בקיצור, היה שם ריח, והיא מעוברת שהריחה, יושבת שם באוטו, והוא רואה אותה כמסחחורת. הוא אומר, בריאנה, מולקח את האוטו, מעמיד את האוטו בצד, בוא, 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 יוצא איתה, והוא זוכר שהרב לימד אותו מעוברת שהריחה, אפילו ביום כיפור נותנים לה לאכול, נכנס איתה פנימה, ניגש לה הזה, הוא אומר, שבי, מביא תפריט, מה שאת רוצה, תזמיני את כל התפריט מבחינתי. בקיצור, הוא אומר, מה זה תזמיני את כל התפריט מבחינתי? ואתה מה? אתה מה? הוא אומר לה, מה? מה אני? אני מחכה לך, אני פה. היא אומרת, מה זה לא, אני יושב לאכול לבד, מה, אני חלום ראווה? לא, אני לא אוכל פה לבד. או שאתה מצטרף לאוכל, שאנחנו ממשיכים הלאה. הוא אומר, תקשיבי, אני לא בדקתי את הכשרות פה, אז אני לא יודע. טוב, תבדוק את הכשרות. בקיצור, הבן אדם ניגש לדלפק, הוא שואל מי פה הבעל הבית, מצביעים לו על איזה מושיקו אחד.
מושיקו, ברוך השם. והוא שואל את מושיקו, תגיד לי, יש לך פה תעודת כשרות? הוא אומר, תעודת כשרות. מה תעודת כשרות? הוא מצביע על תמונה גדולה של הבבא סאלי על הקיר. הוא אומר, נו מה? אתה חושב שהבבא סאלי היה נותן שיתנו תמונה שלו במקום שלאוכל יש בעיה של שעטנז? אם יש פה אותה, אז אתה מבין שהכל בסדר. קיצור, הוא מבין שאם הוא מערבב מושגים של שעטנז לתוך כשרות, אז הרבה בכשרות הוא לא מבין. הוא חוזר, הוא אומר לו, אין לך תעודה? הוא אומר, מי צריך תעודה? הכל כשר, תאמין לי, הכל בדץ, בדץ הכל. חוזר לאשתו, הוא אומר לו, אני לאכול פה לא יכול. לא יכול, אבל את חייבת לאכול פה. היא אומרת, זה לא יעזור לך, אני לא יושבת לאכול לבד. או שאתה אוכל איתי, או שאנחנו זזים מפה. זאת אומרת, תקשיב, יש לי רעיון. מוציא את הטלפון שלו, הצליח, לא יודע, אני בטלפון שלי, לא הצלחתי, אבל הוא הצליח לעשות כל מיני דברים נוספים. הוא מוציא את הטלפון שלו, בודק איפה יש מסעדה בכשרות מהדרין באזור. באזור. מוצא שיש מסעדה כזאת באשקלון. הוא בודק אחר כך בווייז כמה זמן לוקח להגיע מהתחנת דלק עד למסעדה כשרות מהדרין. הווייז אומר 11 דקות. אז הוא אומר לאשתו, תקשיבי, אם אנחנו נכנסים לאוטו, נוסעים 11 דקות למסעדה בכשרות מודרת, אני יושב ואוכל איתך מה שאת רוצה, אבל פה לא. היא אומרת, נו, אז בשביל מה אנחנו עדיין יושבים פה? קמים מהמקום, עושים שלום לתמונה של הבבא סאלי, נכנסים לאוטו, והבחור שנכנס, הוא אומר לאשתו, תקשיבי, הווייז אומר 11 דקות, אבל אני אומר, 9 מספיק. 9 מספיק, תראי איך אני מביא אותך לשם במהירות המקסימלית, ובעודו אומר את זה רק בשביל להוכיח רצינות, הבן אדם דוחף את הרגל שלו לדוושה, מצמיד את הדוושה לתחתית של המכונית, ומרביץ שם 140 על כביש שמותר לנסוע שם 80. איך שהוא מרביץ ככה בשביל להגיע למסעדה יותר מהר, יש מאחורים פתאום סירנה. סירנה. הוא אומר, סוזוקי לבנה, עמוד בצד. עכשיו הוא גם סוזוקי, וגם לבנה. אז הוא יהיה למסקנה שכנראה מדובר בו, וכנראה הוא צריך לעמוד בצד. בקיצור, שוטר סמוי, בן אדם מגיע ומעמיד אותה בצד. אז אשתו... ואתה תראה מה זה, אתה רואה מה זה, אם היינו אוכלים שם אצל הבבא סאלי, הכל היה בסדר. עכשיו גם ידפוק לך דוח, וגם לא נאכל שום דבר. ובשביל מה, אתה רואה, לא היית צריך לצאת משם. היינו יושבים ואוכלים שם, הכל היה בסדר, זה כשר. אז הוא מקבל עליו דין שמיים באהבה ככה, אומר לה, בסדר, נו מה אפשר לעשות עכשיו, נו מה, תצחקי עליי, מה אפשר לעשות? בגלל יוצא החוצה, שוטר יוצא אליו. אומר לה, תגיד לי, אתה נורמלי? הוא אומר, מה בעיה? מה, נסעתי מהר מדי? הוא אומר לו, מה פתאום? לא נסעת מהר מדי, אתה טסת נמוך מדי. תגיד לי, אתה נורמלי? אתה ראית על כמה אתה... 140 אותה פוליסה 80, מה תביא רישיונות? הוא ככה, אומר לו, תראה וזה... כמה רגעים כאלה, ואחרי כמה רגעים שהשוטר לוקח לו רישיונות וככה נותן בו, מרביץ בו מוסר, פתאום הבן אדם מתהפך על השוטר. הוא אומר, תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה עוצר אותי פה? תגיד לי, אתה לא רואה שאני מיולדת באוטו? אנחנו לא עושים בדעת, אתה רוצה שהיא תלד לך פה בכביש? אתה לוקח על זה אחריות? מה אתה עוצר אותי פה בכלל? השוטר לא מבין מה הלך פה, אבל ליתר ביטחון הוא מציץ באוטו, והוא רואה יש דברים בגול, לא יודע, כאילו, אתה לא יכול לקחת סיכונים, אבל מצד שני, בהתחלה עצרתי אותו, והבן אדם הכל בסדר, עכשיו פתאום, הבן אדם החליט להתהפך, משהו פה לא הריח לו. הוא אומר, רגע, לאיפה אתם נוסעים? הוא אומר, אנחנו נוסעים לברזילי באשקלון, אני חדר לידה, אני צריכה ללדת. הוא אומר, באמת? כן. הוא אומר, זה יופי. הוא אומר, אני בא איתכם. הוא אומר, אם יתלד בעזרת השם, אני אקנה מתנה ללידה. אבל אם היא לא תלד, אבל אם היא לא תלד, ואתה ביזית שוטר בתפקיד, חביבי, לא אכביל לך את הכנס וגם לא אשלש לך אותו, אני ארבה עליך את הכנס ואתה תקבל גם חצי שנה עבודות שירות. הוא יהיה בסדר. יופי, בסדר, אז כנס לאוטו, אני נכנס לניידת, הוא נכנס לאוטו, השוטר נכנס לניידת, אשתו אומרת לו, כמה? הוא אומר, לא, יצאת ממנו בלי כנס. לא באמת, איך? אמרתי לו שאנחנו נוסעים עכשיו לאשקלון ללידה. היא אומרת לו, והוא קנה את זה? תראי, הוא אמר שהוא ילווה אותנו. מה אתה אומר, אנחנו נוסעים לבאר שבע, לבית מלון? מה עכשיו אשקלון? תגיד, איפה אתה נעלם? איפה אתה לוקח אותי? הוא אומר, זה בעזרת השם, אלוקים גדול, מה את רוצה? ואנחנו ניסע, בעזרת השם בדרך, הוא יתפוס.
יתפוס איזה עבריין צמרת, ידבק לו לזנה, ואנחנו ניסע לבאר שבע בעזרת השם לבית מלון, ממד, ממד בלחץ. בקיצור, תוכניות לחוד, ומעשים לחוד, הוא נוסע, חלק, חלק, עד לכניסה לבית חולים, והניידת בעקבותיו. עכשיו, מי שמתנסה בזה, אתה מגיע עם יולדת לבית חולים, זה חדר כושר למידת הסבלנות. סבלנות, עד שמישהו מסתכל עליך, ועד שלא מטפסים על הקירות, הכל בסדר. כן, אדוני, יודעים שאתה פה, בסדר, יש מקרים דחופים יותר. זה כשאתה מגיע לבד עם היולדת. אם אתה מגיע בליווי משטרתי, אתה מקבל יחס VIP, מכניסים אותך דוח פנימה, ישר לתוך החדרי בדיקה שם, הכניסו אותם לדבר, אשתה מסתכלת עליו, היא אומרת לו, תגיד לי, מה זה? מה אני אמור לעשות כאילו? מה אתה רוצה מהחיים שלי? אומר לה, יהיה בסדר, אלוקים גדול. הכניסו אותה לבדיקה והריצו אותה משם לניתוח בהול, דחוף, משום שחבל הטבור היה כרוך פעמיים סביב הצוואר של התינוק, וילדו אותה שם באותו רגע, ילדו אותה, הצילו חיים של שניים. הצילו את החיים של התינוק ואת החיים הרוחניים של אמא שלו שחזרה בתשובה בגלל מה שהיה שם. בן אדם לפעמים מסתכל ושואל למה, מה, מי, מה, אתה לא מבין כלום, אתה לא מבין כלום, אבל הקדוש ברוך הוא דואג, הקדוש ברוך הוא דואג להכל. מורי ורבותיי, סיפרו לי ידידיי שמרצים כבר 50 שנה, הם אמרו לי, תדע לך שאתה היום, מתעשה היום, אתה מוסר רשות, הרצאות, הכל יפה. הוא אומר, אתה יודע עם מה אנחנו היינו צריכים להתמודד? אתה יודע עם מה אנחנו היינו צריכים להתמודד? דע לך שבשנים ההם היה שאלה אחת, שאלה אחת שעליה היו כל ההרצאות. אתה יודע מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה? זאת הייתה השאלה. בדומה לכך, לפני חצי שנה, אחרי הטרגדיה שעם ישראל עבר, אני הסתובבתי ברחבי הארץ במקומות רבים, ושם השאלה הייתה, מה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו כזאת סתירת לחי? בשמחת תורה? מה זה? מה זה הדבר הזה? שכאילו שמענו בחדירה ומחבלים ומרצחים וערפו ראשים ושהשם ישמרנו, למה? למה? כותב רבי משה פיינשטיין, רבי יעקב קמינצקי בספר שלו אמת ליעקב. כותב רבי יעקב קמינצקי, אתה חושב שבשואה השאלה הזאת הייתה השאלה בה"א הידיעה? אתה חושב שבשמחת תורה השאלה הזאת הייתה השאלה בה"א הידיעה? כותב רבי יעקב קמינצקי, דע לך שהזמן שבו השאלה הזאת הייתה השאלה, זה היה גלות מצרים. גלות מצרים, אתה יודע מה זה? 210 שנים? שבני אברהם, יצחק ויעקב נמצאים תחת עול שיעבוד של אומה שבלשן הנביא היא נקראת בכלל זרמת סוסים זרמתם, לא מייחסים אותם לבני אדם, ואלה משעבדים בבני אברהם, יצחק ויעקב, אתה יודע מה כולם שאלו? למה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ? כותב האלשיך בתחילת פירושו לספר שמות, אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים מבית עבדים. דע לך שזה לא חוכמה להאמין בקדוש ברוך הוא רק באנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ. מאוד נחמד כשאתה יוצא החוצה, השמש מחייכת, הציפורים מצייצות, הפרחים מלבלבים, זה יפה, אבל לא שם נמדדת אמונה. במקום בו מסתיימת הידיעה, שם נמדדת אמונה של בן אדם. כמה אתה נאמן לקדוש ברוך הוא, כשאתה לא מבין, כשזה נראה לך חוסר צדק, כשזה נראה לך אתה מזדעק, למה הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה? אנוכי השם אלוקיך, מצרים, זה המבחן של בן אדם. האם גם בחושך של גלות, והגלות הכי קשה והכי ארוכה והכי מרוכזת שהייתה לעם ישראל, בן אדם נשאר נאמן לקדוש ברוך הוא? השם אלוקיך, מצוות האמונה מושתתת על יציאת מצרים. הנקודה השלישית והאחרונה שאני רוצה ללמוד, וזו נקודה מאוד פרקטית, מאוד פרקטית בחיים שלנו, מאוד פרקטית בחיים של מי שעוסק בחינוך של ילדיו, זה פרקטי גם שם. והנקודה היא כזאת, יש לנו מעט מאוד זמן ואני רוצה ללמוד את הנקודה מדבריו של הסבא מקלם, שהיה אחד מענקי חוכמת הנפש היהודית. יש שאלה מאוד יפה ששואל הסבא מקלם. הסבא מקלם שואל, כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו במראה הסנה, אומר לו, לך תגלה את עם ישראל, אומר משה רבנו, אבל הם לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי, כי אומרו לא נראה לך השם.
הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה לא בסדר, מה שאתה אומר? זה לא בסדר, אל תגיד שהם לא יאמינו לך, כי הם מאמינים בני מאמינים, אבל מאחר והעלית הצד כזה, אז אני רוצה לתת לך אותות. ונתן לו שלוש אותות, אתה תיקח את המטה, תזרוק אותו על הרצפה, יהפוך להיות נחש, אתה תיקח את המים, תשפוך על הרצפה, יהפוך להיות דם, תיקח את היד שלך, תכניס לחק, יציא אותה, תוציא אותה, מצורעת קשה לי. יופי, מה היה המשך הסיפור? המשך הסיפור היה שמשה רבינו הלך לעם ישראל, אסף את כל עם ישראל, ועשה בפניהם את האותות, ויאמן העם, וישמע כי פקד השם את משה, וכי ראה את, כי פקד השם את עוניים ואת עמו, וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו, מצוין. ואחר, שים לב לפסוק הבא, ואחר באו משה ואהרון, ויאמרו אל פרעה מלך מצרים, כה אמר השם אלוקי העברים, שלח את עמי, ויחוג לי במדבר. שואל הסבא מכם, תגיד לי, סתם שאלה, משה נכנס לארמון של פרעה מלך, איך זה עבד? מה, הוא דפק בדלת? ופרעה צעק, מי שם? מי שם? ומשה אמר, שמי משה, אפשר לפתוח בבקשה? ופרעה פתח, ואומר, כן, איך אני יכול לעזור לך? אומר, תגיד לי, כל אחד יכול לדפוק בארמון של פרעה מלך מצרים, זה אבל ככה פשוט? אומרים חזן במדרש, לא, ממש לא, אתה יודע איך זה עבד? מסביב לארמון של פרעה מלך מצרים היו שלושה דברים, שלושה דברים. לאחד מהם קראו שומרים, לשני קראו בעלי חיים, ולשלישי קראו ערמות. שלושה דברים, שומרים, בעלי חיים וערמות. מה זה שומרים? שומרים, שומרים, לא נתקלת אף פעם בשומרים? יופי, כמה שומרים היו? לא הרבה. כמה שומרים היו? היו 60,000 שומרים. לא הרבה, נכון? לא, סליחה, שכחתי פרט אחד. על כל פתח ופתח, 60,000. וכמה פתחים היה? 400. אז חשבון פשוט, כמה שומרים היו? 24 מיליון שומרים. 24 מיליון שומרים היו מסביב לארמון של פרעה מלך מצרים. חוץ מזה היה גם בעלי חיים, דובים ואריות מחושפים, וחוץ מזה היה גם ערמות. ערמות, מה זה ערמות? ערמות של גופות, של גופות של כאלה חכמולוגים שניסו להתקרב לארמון של פרעה מלך מצרים בלי רשות. אז הם או נורו למוות, או נטרפו למוות, והשאירו את הגופות שלהם שם סוג של תמרור אזהרה, שאם אתה חושב להתקרב, דע לך שהיו כבר כמה חכמולוגים לפניך, וזה מה שעלה בגורלה. חז"ל מספרים שמשה ואהרון הלכו לכיוון הארמון של פרעה, ליוו אותם 70 הזקנים, ואיך שהם התקרבו למרחק ראייה, שדה ראייה, 70 הזקנים, כל אחד נזכר במשהו. אחד נזכר שהוא שכח סיר על האש, אחד נזכר שהוא שכח את הילד שלו באוטו, השלישי נזכר שהוא חייב ללכת לבנק אם לא תחזור לו המשכנתא. בקיצור, כל אחד נזכר במשהו. למה? אנשים ראו את זה, וזה פחד מוות. שלכם בהרבה בהצלחה, אנחנו לא הולכים. משה ואהרון הגיעו לבד, בחרו את הפתח שהם רוצים להיכנס, כל השומרים הפכו להיות כמו עמודי שי שאף אחד לא יכל לזוז. בפתח הזה, איפה שהיו שם, איפה שמשה ואהרון נכנסו, היו שני אריות מחושפים כבולים בשלשלאות של ברזל לעמודים שם. משה רבינו אמר, זה צער בעלי חיים, אולי הם רוצים קצת להשתחרר, אז הוא שחרר אותם מהכבלי ברזל, ולארמון של פרעה נכנסו ארבע, משה, אהרון ושני אריות מחושפים. נכנסו פנימה, בדיוק היה שם חגיגה גדולה, כי פרעה חגג באותו יום את יום ההכתרה שלו בכל שנה. בקיצור, חגיגה גדולה, ופתאום נכנסו ארבע אורחים לא קרואים, משה, אהרון ושני אריות. חז"ל אומרים שפרעה נתקף בחרדה של החיים שלו, תפס את הרגליים ורץ לחדר בארמון שהוא אף פעם לא עשה בו שימוש, פעם ראשונה בחיים שהוא עושה בחדר הזה שימוש, ועד עצם היום הזה קוראים לזה על שם זה בית שימוש. בית שימוש, רץ לבית שימוש הבן אדם, נכנס לשירותים בפחד. חז"ל כותבים שהקדוש ברוך הוא פינק אותו שמה בפלוגה של עכברים שנשכו בכל צד מושבו. לא יודע מה הכוונה, לא יודע מה, אבל על כל פנים ככה זה הלשון בחז"ל, נשכו בכל צד מושבו, והבן אדם צרח, ולא היה מישהו בארמון שלא שמע את זה. אחר כך הוא יוצא החוצה מבויש כולו, ומשה רבינו ניגש אליו, וחבל שאני לא הייתי שם. למה? כי לדעתי זה היה אחד מהמחזות הכי משעשעים בעולם, כי היה פער של גובה בין משה רבינו לבין פרעה. חז"ל אומרים, גמרות, בגמרה כתוב שמשה רבינו היה בגובה של 10 אמות, ופרעה היה בגובה של אמה אחת. זה כמו ההבדל בין בן אדם לבין בקבוק קולה. תחשוב על בן אדם שמדבר עם בקבוק קולה, אבל בשביל יותר לדייק, זה לא בקבוק קולה של ליטר וחצי, חצי ליטר מספיק, בסדר? בקבוק קטנצ'י כזה. אתה מבין איך זה היה נראה? ופרעה מתחנן, אף טוב מפה, טוב מפה. אומר לו משה רבינו, כה אמר השם אלוקי העברים, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. פרטים בהמשך בעזרת השם.
ומשה רבינו אומר, אני הולך, אני הולך, יופי, הלך. שואל הסבא מקדם, תגיד לי, משה רבינו, יש לו צד שעם ישראל לא יאמינו. אז אני לא מבין, אני לא מבין. למה משה רבינו קודם אסף את עם ישראל, ואז הלך לארמון של פרעה מלך מצרים? יש לי רעיון הרבה יותר טוב, שקודם ילך לארמון של פרעה מלך מצרים, יעשה שם את כל הדרמה הזאת, ואז ייתן יומיים, יומיים לעם ישראל, לטחון את זה. אתה יודע מה? אין דבר שיהודים יותר אוהבים מאשר לטחון חדשות, אתה יודע, מה שנקרא נייס. טחון את זה, שמעת מה היה? כמה? זה? מה זה? העכברים? איפה אמרת שהם נשכו? אתה מבין? תן להם, תן להם לטחון את זה. התחנו, התחנו, התחנו. ואחרי יומיים, שמשה רבנו תפוס איזו קבוצה גדולה שעומדת שם באיזו כיכר מרכזית ותוחמת, והידש אליהם, תגידו להם, מה אתם מדברים פה? עוד אחד, לא שמעת? ומשה רבנו יעשה להם, הלו, שלום, מגובה של 10 רמות, יעשה להם שלום כזה. הוא אומר, סליחה, אתם רואים פה עוד מישהו 10 רמות באזור? נעים מאוד, אני משה, וזה אח שלי אהרון. אומר הסבא מקלם, עכשיו תמצא לי אחד שלא יאמין. אז אם משה רבנו חשש שלא יאמינו לו, לך קודם לארמון של פרעה, ואחר כך תאסוף את עם ישראל. לא תצטרך לעשות אותות, כי הם יאמינו. מי לא יאמין אחרי הדרמה הזאת? כולם יודעים מה זה, אם אתה לא יודע מה היה, עוד לפני שאירועים קורים, עם ישראל כבר יודע עליהם. הדבר עוד לא קרה, ועם ישראל כבר יודע. אז אחרי שקרה, בוודאי שיודעים. מוריי ורבותיי, כותב הסבא מקלם, יסוד עצום, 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 את היסוד הזה תיקחו לכל הזה, כי אני לא רוצה לעכב פה את המשך השיעורי תורה הנפלאים האלה שרבי חזקיה מקיים פה, אשריו ואשרי חלקו, תשתתפו איתו, תשתתפו איתו, תראו מה זה, וזה הדבר הזה לא פעיל פה יום אחד בשנה, יום שכולו תורה, אצל חסדי עובדיה, אצל הרב קלימי, כל יום, כל יום, הוא יום שכולו תורה. מוריי ורבותיי, כותב הסבא מקלם, כותב דבר כזה, הוא אומר, פה התורה הקדושה מלמדת אותך איך דברים עובדים מאחורי הקלעים. תקשיב איך זה עובד. ויאמן העם, ויאמן העם. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה מלך מצרים. אם אין אמונה קודם, משה רבינו היה הולך לארמון של פרעה מלך מצרים, אתה יודע מה היה קורה? הוא היה הופך להיות חלק מהארנות. האמונה שבן אדם מאמין זה המנוע שמאפשר את כל המשך התהליך. יש אמונה, אז משה רבינו יכול ללכת לארמון של פרעה מלך מצרים. אם אין אמונה של העם, משה רבינו ילך והשומרים יהרגו אותו והחיות יטרפו אותו והוא יהפוך להיות חלק מהערמות. ויאמן העם, זה מה שמניע את כל התהליך. מוריי ורבותיי, למה האמונה שלנו מושתתת על יציאת מצרים? כי במצרים למדנו מה הכוח של אמונה. אנשים מדברים על כך שרוצים גאולה, רוצים גאולה. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, דע לך, אתה תאמין, אתה תאמין, אתה מייצר את זה. כשאתה מאמין במשהו, זה מה שמייצר את כל המשך התהליך. כשאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, זה בחינה של תנועוז לאלוקים. אתה מאפשר את הגאולה שתבוא. מוריי ורבותיי, את היסוד הזה, אם הוא היה לנו עכשיו שעתיים, היינו יכולים לדבר עליו שעתיים, גם בן אדם לעצמו ובן אדם לילדיו. אתה מאמין בעצמך, אתה יוצר אצלך את הכוחות. אתה בונה אצל עצמך את הכלים שמאפשרים את המשך התהליך. אתה מאמין בילדים שלך? אתה משדר להם אמון. אתה משדר, אני מכיר בך, אני מכיר בכוחות שלך, אני מאמין בך, אני מאמין ביכולת שלך להתפתח, לצמוח, לגדול. אתה מאמין במשהו? אתה זה שיוצר את הכלי. אתה זה שיוצר את המשך התהליך. האמונה שלנו מושתתת על יציאת מצרים. למדנו היום 3 דברים. הדבר הראשון, ראינו בעיניים שלנו. הדבר השני, במקום בו מסתיימת הידיעה, שם מתחילה האמונה. במקום שהוא חשוך, במקום שאתה לא מבין, במקום שאתה אומר לעצמך, אתה שואל את עצמך, למה? שם מתחילה האמונה, וזה היה בגלות מצרים. והדבר השלישי, למדנו מה זה העוצמה של אמונה. אמונה זה המנוע שמניע את כל התהליך. יש אמונה, יכול להתמשך הלאה תהליך של גאולה. אבל אם אין אמונה, משה רבינו לא יכל קודם ללכת לארמון של פרעה מלך מצרים. הוא היה צריך את הויאמן העם,
ואחר באו משה ואהרון, רק אחרי שיש בסיס שנקרא אמונה, יכול להימשך התהליך של הגאולה, שנזכה בעזרת השם במהרה, על ידי האמונה שלנו, לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.